איתנו כבר פרופסור גליה רהב, מנהלת היחידה למחלות זיהומיות, בית החולים שיבא. שלום פרופסור רהב, בוקר טוב, תודה שאת מצטרפת אלינו. בוקר אור. טוב, פרופסור רהב, את רואה את הנתונים, אנחנו, עוד אין לנו את המספר של הבוקר הזה של המאומתים והחולים קשה, אבל המגמה ברורה, המגמה מסתמנת. נכון. תראה, אנחנו גם מרגישים את זה בשטח. נכון שהמספרים הם עדיין קטנים לשמחתנו, יחסית למה שהיה. אבל אני בהחלט רואה, אם היה לנו, נגיד, לפני 10 ימים, כ8 מטופלים ביום מאושפזים, אנחנו עלינו לאיזה 23 וחולים קשים. לפחות 2 מונשמים ועוד כמה שחשודים בדרך. אז בהחלט, אני ככה רואה עצמי שמיום כזה 5 בערב, פתאום המצב בבית החולים נהיה יותר, כלומר, חולים הרבה יותר קשה. את אומרת חולים הרבה יותר קשים, אנחנו, יש איזושהי חלוקה בין חולים שהיו מחוסנים לבין חולים שלא היו מחוסנים, רואים אצלכם את הפערים האלה או שזה ממש לא כל כך מובהר? תראי, כן, רואים יותר, בוא נגיד, האנשים המבוגרים יותר שחולים זה אלה שבאמת מחוסנים, והצעירים שחולים קשה זה בעיקר כאלה שלא מחוסנים. ויש צעירים ולכן שחולים... ולכן המנה השלישית, כן. סליחה? כן, תכף נדבר על המנה השלישית. את אומרת, החולים הצעירים, על איזה טווח גילאים אנחנו מדברים? זאת אומרת, גילאים אפילו יותר צעירים בגלים קודמים, מגמה די דומה? לא, מגמה די דומה. זאת אומרת, אני מדברת על 40, 50, עד 60 כאלה, בין 40 עד 60. עד כמה המנה השלישית בעינייך יכולה לסייע לנו לסיטואציה, גם הסיטואציה שאתם רואים בבתי החולים? אני חושבת שהיא מאוד עשויה לעזור לזה, כן? כמו שפרופסור כהן אמר, לא, זה לא, אנחנו לא מצפים שזה ימנע הדבקות, זה לא יקטין את מספר המאומתים, אבל כן את החולים קשה, כי אני חושבת, אנחנו רואים שהחולים הקשים בגילאים המתקדמים, הם אלה שבעיקר שמאושפזים. לכן אני חושבת שמצד אחד מאוד חשוב לתת את המנה השלישית, באמת לאוכלוסייה מגיל 60 ומעלה, והאוכלוסייה מתחת לגיל 60, שזה חשוב לא פחות ואולי יותר, זה כן לחסן אותם במנה הראשונה והשנייה. כמובן. כי אני לא מקובל עליי שמיליון 100 אנשים, 100,000 אנשים בישראל לא מחוסנים. זה לדעתי נקודה שחייבים לפתור אותה. לגמרי, ולגבי האוכלוסייה הפגיעה, האוכלוסייה המבוגרת, היית מגדירה את המנה השלישית כקריטית? כן, בהחלט. אני חושבת שהחיסון קריטי. אנחנו רואים, קודם כל, שככל שמתרחקים ממנת החיסון, החיסוניות יורדת. אחד, שתיים, אנחנו רואים ירידה מאוד משמעותית ברמת הנוגדנים, שאנחנו כן לומדים שיש בהחלט קשר בין רמת הנוגדנים המנטרלים ובין תחלואה חוזרת, ולכן אני חושבת שמאוד מאוד חשוב באמת להתחסן במנה השלישית. פרופסור רהב, בואי נדבר קצת על קבלת ההחלטות, כי אנחנו יודעים שיש איזשהו מדד שבקבינט הקורונה וגם בממשלה, הכריעו שהוא יהיה מדד לפיו יקבע אם באמת יהיה הגבלות נוספות. וזה קשור למצב שלכם, מצב בתי החולים. מה את חושבת על ההגדרה הזאת, ועד כמה זה בעייתי לתלות בזה הכל ולא לעצור את זה קודם? תראי, אני לא חושבת שזה רק זה. אני חושבת שמה כולם מצפים מאיתנו? שבואו נגיד מה הנקודה שיאללה, ממנה חייבים לפעול. והנקודה הזאת, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היא, ובודקים אותה ומנסים להגיע אליה. האם זה באמת העומס, איזשהו מדד של כמה חולים מאושפזים באופן כללי, יחד עם כמה חולים על אקמו, כמה חולים מונשמים, זה איזשהו מדד כללי כזה, שנכון, הוא חשוב. תראי, כולנו בקטע שלא רוצים סגרים, לא רוצים לשמוע את המילה הזאת, רוצים כולם לפתוח את הבתי ספר, אני חושבת שזה שתי מגמות מאוד מקודשות, ובאמת רוצים לעשות את הכל, לא להגיע באמת למקומות האלה. אבל זה נכון שנקודת הקסם הזאת, מתי צריך יאללה לעלות מדרגה, כמובן אף אחד לא יודע מהי. אני חושבת שלבינתיים, כן, הקטע של מנה שלישית, בהחלט אני בטוחה שזה יוריד את התחלואה הקשה. דבר שני, כן, לחסות, באמת למצוא, לחסות את כל האיים האלה של מי שלא מחוסן. כן. כן, להתארגן לפתיחת בתי ספר, בדיקות, בדיקות, בדיקות. ולהמשיך לבינתיים עם תו ירוק, לדעתי,
כמובן כולל, זאת אומרת, גם ילדים לא מחוסנים. כן, פרופסור רב, אנחנו יודעים שזה בינתיים עוד לא קורה, אז להערכתך את אומרת, לא צריך בשלב הזה הגבלות נוספות, ולגבי אותו מדד של החולים קשה, בעבר ידעתם לומר בגלים הקודמים, מה בעצם המספר הזה שלאחריו צריך להתאים מגבלות, מספר החולים קשה, האם יש מספר כזה גם עכשיו? לא, אין מספר כזה, וכמו שכולנו זוכרים מהגלים הקודמים, גם כשהיה מספר כזה, הוא כל הזמן השתנה מיום ליום. אז באמת, אז רק מראה שאף אחד לא יודע בדיוק מה המספר הזה, ובאמת, מאוד קשה לקבל את ההחלטות האלה, כי מצד אחד לא רוצים לשתק את המשק, וזה נכון, גם מבחינה כלכלית, גם חברתית, גם פסיכולוגית, כל מה שרק אפשר. אז כן, אני חושבת שאנחנו באמת צריכים לבדוק בצורה נורא קפדנית, ולעשות את הדברים כמו שצריך, שאני חושבת שכן, תו ירוק לכולם, ולא כזה תו שמח או איך שמגדירים אותו. לדעתך, להערכתך, לפי מה שאת רואה מה קורה עכשיו, בתוך עמך את חיה, בעיקר בתור, בתוך בית החולים, אנחנו במצב הזה עלולים להגיע לסגר בחגים, זאת מילה שכבר נשמעת. כן, אני לא רוצה להגיד אותה. אני מאוד מקווה שלא, אני מקווה שבאמת החיסון השלישי גם, הוא עובד נורא מהר, מאוד מהר, כי זה פעם שלישית, אז הגוף כבר מכיר. אז אני מאוד מקווה שההשפעה של האמנה השלישית הזאת, היא תהיה מאוד מהירה, ובצורה כזאת באמת נצליח באמת למנוע. אנחנו עושים באמת מבצעים מאוד גדולים, אנחנו גם עושים מחקר מאוד גדול בקרב האוכלוסייה הקשישה, ללמוד באמת את מערכת החיסון שלה, לראות כמה מהר הם מגיבים, איזה אחוז הם מגיבים, ואני מאוד מקווה שבאמת נוכל ללמוד מזה. כן, פרופסור רב, ממש לקראת סיום, שאלה כזאת שאנחנו נוהגים לשאול, הבוקר הזה אופטימית, פסימית, באמצע? תראי, אני אופטימית נורא מהכיוון של באמת של החיסון השלישי, אני חושבת שזה יופי, ואני רואה את העבודה בשטח שהיא מדהימה, באמת ההתלהבות של הקשישים, השיתוף פעולה של כל המוסדות, ואני חושבת שהיא נהדרת, ואני מאוד מאמינה בקטע הזה שזה כן יוריד לנו את התחלואה הקשה. הקטע שזה שיש לנו הרבה חורים של לא מחוסנים במנה הרגילה בהחלט מטריד אותי. אני חושבת שכן צריך לקבל החלטות מהירות על מערכת החינוך. אני חושבת שכן חייבים לחסן במערכת החינוך. בתוך בתי הספר? באמצע. בתוך בתי הספר. סליחה? במערכת החינוך, הכוונה בתוך בתי הספר. נכון, בהחלט. אז כשאת שומעת את שרת החינוך... אבל כשאת שומעת את שרת החינוך, כשאת שומעת את שרת החינוך, ממש מגדירה את זה פשע לחסן במערכת החינוך? מה דעתך? אז כמובן שאני לא מסכימה לזה, ואני לא חושבת ששרת חינוך צריכה להגיד משפט כזה. והיא צריכה, כן, כאילו, אני חושבת שבאמת מי שאחראי על בריאות זה משרד הבריאות ולא משרד החינוך. אז אני חושבת שאלה ההחלטות שצריכות להיות של משרד הבריאות. אוקיי, פרופסור גלי רב, תודה לך על הדברים הללו. הבוקר תודה רבה.